מה אומר? חבל על הזמן. יאללה אור קופץ מדהים. הלאה עומר. אני רוצה לראות אתכם קופצים, יוצאים קופצים, יאללה. נצלם בווידאו. סופים קופצים? מדהים. קלטו את הרעיון. יאללה תקפוץ, אל תדבר איתי עכשיו. יאללה נצלם. יופי אור. הלאה עומר. כל הכבוד עומר. כל הכבוד אור. עוד פעם. זה נהיה קל עכשיו. זה קל. עד עכשיו לא ידע. זה קל. אחרי שלומדים זה קל. אחרי שלומדים, אז זוכר מה אמרתי לך? שאחרי שלומדים כבר אי אפשר לקפוץ ראש עקום. כבר קופצים ראש כמו שצריך כל קפיצה. יאללה אור, לך תקפוץ. עומר, אני מצלם. להכניס את הראש אבל. להכניס את הראש. יפה מאוד, להכניס את הראש אור. כן. לא. זה היה על הבטן. לא, צריך להגיד להם לקפוץ קרוב, לא רחוק. עומר, לקפוץ פה קרוב, לא רחוק. אם אתה קופץ רחוק, אתה קופץ על הבטן. 3, 4,